היי, אנשים שואלים אותי מה זה NLP. אז אני רוצה שתחשבו על המוח כמחשב או סמארטפון שיש לו מערכת הפעלה, למשל Windows או Android, וסט של תוכנות או אפליקציות שמפעילות אותו. אז בני אדם הם דומים, אבל הם לא זהים, ומה שהופך אותם ללא זהים זה בעצם התכנות הפנימי או התוכנות שמפעילות אותנו, והתכנות הפנימי נוצר מגיל מאוד מאוד צעיר, הוא ממשיך בעצם עד עצם היום הזה. התכנות יושב בתת מודע, ואנחנו לרוב לא מודעים לתכנות שמנהל אותנו, והתכנות זה בעצם האמונות שלנו, התניות, ההרגלים, המיינדסט, הגישה שלנו, וכיצד אנחנו מפרשים את העולם שסביבנו. מה שקובע את התוצאות שלנו ואת איכות חיינו הוא התכנות הפנימי. אם הוא כזה המאפשר לנו לממש את היכולות שלנו, או כזה המקשה עלינו לממש את היכולות שלנו. כשאנחנו לומדים NLP, אנחנו לומדים כיצד המנגנונים הפנימיים עובדים, וכיצד לשנות אמונות, התניות, הרגלים, את המיינדסט, והתנהגויות כדי להגיע לתוצאות הרצויות ולמימוש הפוטנציאל המלא שלנו.